כפר גורן, משהו כמו שעה וחצי הליכה של כיף, עליות, ירידות, שלעים, הר מטורף, חצים יפים גם כן היו, כן. איזה נחל באמצע, עם כל שם. מה זה שם? שם זה מצפה הילה. מה קורה שם מחר? מה זה משנה, מישהו ידעי? מחר כנראה גלעד שליט מגיעה. כן, באנו לראות את המקום לפניו, שסיימו אותו כמו שצריך. מי שלא סיים עד עכשיו איתו בחצי, יש לו בעיה. אז שיביא לי, ימלא לי כוח. בתור מבצר זה לא כזה מבצר, נגיד. מנקים ויורדים לעולם. אתה לא שלא את המים? Yeah.